שלום לכולם, ואנחנו בעוד פרק של אבטארים. אני איתי וזה סער, וסער קצת אותי, אז אני הולך. ואיתי הוא סתם. סתום. אוקיי, אני הולך לבית פה סער, תעשה לי TPA. איפה הבית שלך? איפה הבית? תעשה לי TPA. תחת שלי. Wait please. נו קדימה תפתן לי כבר פעם. אוקיי, הנה ישרתי. למה אתה... אוקיי, יפה סער. אוקיי, אני עכשיו הולך לעשות נתן לי כספמי. לכשפות אוויר. סער, תהיה בשקט. מה זה? מה אתה אמרת לי? תהיה בשקט. אוקיי, ספור את זה. סתם. אוקיי. אני עכשיו עושה שינוי. לא, הוא צריך להיות פלאסט. פלאסט. היי, די, תסתכל על החיים שלך. סער, תסתכל איך נעב. וואי, די. כן? כן? שני הוא הרבה יותר טוב. יופי סער, ועכשיו ואני יכול לעשות ככה. לא, בכלל לא. תרוץ. לעבוד עליך, אוקיי. שיט, בגללך. איפה הדברים? יש, לא נפלתי לחור. אוקיי. אני יודע, כן, אני יודע. אוקיי, עכשיו איירספורט זה לעוף. אני ארשום. סלש ברווח ביר. איירספורט. הנה, זה איירספורט, מה שאני עשיתי הרגע. הנה, הסתכלו. זה איירספורט, הנה. זה לא איירספורט, זה פארג'ט, כן. וזה פיירבלאסט. אוי, לא רשמתי. אוקיי. קדימה, תשרף. אוקיי. ושנייה. אז פגע בך? כן, די, סער. סורי. ביליסט. אוקיי, הנה. בידי. זה מה שזה עושה. בידי. אתה יכול לעוף עד גבול מסוים עם זה, ואז זה יוריד אותך ויש גם ממש. את זה. זה מתקפה למחוא... תסתכל, אני מוסעית שמפנה שלג. כן, סער, יופי. אוקיי, עכשיו סער לא פגע את הדבר ראשון, והיא יופי לך. אופס, לא ניסיתי בכלל לפגוע בך. אוקיי, שקט. טוב, עכשיו הפקודה הרביעית שאני עושה זה אר בבל. אני עושה פייר שילד. בוא נגיע לאר שילד אבל אחר כך. אוקיי. חד ממני. תשרף. די סער. אוקיי. ביבי. רק נלך כאן לים. רגע, אני אגיע. מחכה לי. אני לא מחכה. למה לא? ככה, כי אין לי כוח. הנה, זה מה שזה עושה.
אוקיי. בועה היי. מתחת למים. חכה לי. חכה לי. אוקיי, עכשיו אני עולה. עדיין יכול לעשות את זה. יופי שיער. מה? לא מצחיק. אוקיי, פקודה חמישית. איירברסט. או כן, שיער. זומבי אוי, לא, בא לא, אליך. לא, העפתי תודה אותו. לאל. מאחוריך, ספיילר. העפתי אותו גם. אוקיי, איירברסט. חלק ממני זומבי שמן. שנייה, בוא נעיף איזה ספיידר. אני שורד באש ואתה לא. שיט. לי יש מהלך שאני יכול לשרוד באש. שמו לך ממה זה נראה. יופי שיער. מה זה נעים? לא, לא, לא. שיט. אני לא בתוך ה... טוב, והנה לך עוד דברים שלי. הם לא היו משהו בכל מקרה. טוב, קיט. טוז. גם צריך את הסורד. פיק. אוקיי, 5. אוקיי, זהירות. שיט, מתתי. אשכרה, אני יכול ככה לשרוד באש ולהיות זה. אשכרה, הנדר זה המקום מושלם בשביל כשף אש. טוב, אני הולך לנדר. אוקיי, לך. אם אתה רוצה תעשה לה TPA. לא, אני בינתיים אעתיק את המהלכים. מה שלך? This just... וגם מה שהטורנדו עוד עושה, הוא יכול להעיף ככה זומבים וספיידרים. נכון, שמעתי שהנדר מלא במים. אוי, נכון. כן. אולי תראה לצופים את זה, את ההצפה הגדולה של הנדר. כן, אחר כך. כן, אני זוכר שאני עשיתי את זה. זה היה מצחיק. אוקיי. וזה ה-Airburst. מה זה? מה לעזאזל? מה לעזאזל? מה? the fuck? מה, אבל הנה, זה מה שזה עושה. אני לא יכול לשרוד בלאבה, מה לעזאזל? אני לא יודע למה. איזה מפגר. טוב, הנה, זה גם עוד שילבתי גם את ה-Airspout ואז נחתתי עם ה-Airburst. לאף אחד לא אכפת. עכשיו אני אעוף, שלא יפגעו בי. אוקיי, עכשיו נעשה את ה-Air Shield. Air היי פיגמנים חמודים. ויחים מאוד. הם מהממים. Be here and hit control. Okay. While this ability is selected, the fireball can improve the fire damage and cannot be ignited. If the user left click with this ability, the targeted area will be extinguished. Although it will leave any creature burning, engulfed, and this ability can also cool lava. If this blocks in the כן, שקצר. sneaking with the ability will cook any food. וואו, אוקיי, זה טוב. אם אני עושה שיפט עם המהלך הזה, כשיש לי אוכל לא מבושל ביד, זה יבשל אותו. אוקיי, אני מראה להם את ה-Air Shield. אוקיי, Air Shield זה מגן. יש! שהוא יכול גם לקלל את הלאבה. עוצר חצים. הכל. יוזר! אני יכול להפוך ללאבה לקבל סטון. ומה שזה עוד עושה,
אני אוהב את הנדר. זה מגן, בקיצור. הנדר מרגיש כמו בית בשבילי. אוקיי. וזה בינתיים, אז נפגר, תמותי. אני אראה עוד פקודות ואגיד לכם בסרטון הבא. ביי. Fucking fuck no.